בתור חייל קרבי אתה מוצא את עצמך הרבה פעמים נכנס לבתים של פלסטינאים. תושבים, אזרחים, בני אדם רגילים שמנהלים שגרת חיים רגילה, ומסיבות שונות ומשונות אתה נאלץ להיכנס להם לתוך הבתים בשעות שונות ומשונות. אחת הצורות שבה אתה יכול למצוא את עצמך בתוך בית פלסטיני זה במסגרת פטרול כזה בסיור סיור רגיל, סיור של שגרה בשכונה ערבית. והסיבה לכניסה לבתים היא מה שנקרא בשפה צבאית להפגין נוכחות. אתה מפגין נוכחות, אתה מראה שאתה נמצא, אתה מראה שאתה יכול לבוא לכל אחד, בכל שעה, בכל זמן, בכל... אחד הסיפורים שאני זוכר זה, אני חושב, פעם ראשונה שהתנסיתי עם להיכנס באמת לבית, זה בפטרול כזה. אתה, בגלל שהשכונה כל כך צפופה, אתה הולך הרבה על הגגות, ומהגגות יורד בכל מיני מדרגות, ומגיע לפתחים של בתים בדרכים לא דרכים. ובאחד הסיורים ירדנו מגג כזה, והגענו, מנה טועה, זה היה שעות דמדומים, שעות בין 40 כאלה לקראת ערב. וירדנו מאיזה גג, נכנסנו, הגענו למעין חדר מדרגות כזה, והקצין שלי החליט, אוקיי, הבית הזה, עכשיו אנחנו בודקים אותו. מה שקורה בכזה מצב, דופקים בדלת, הקצין או מפקד הסיור ועוד חייל, שני חיילים עם הגב אליהם מחפים עליהם מאחורה, עוד שני חיילים שומרים בהיקף יותר רחב. קצין דופק בדלת, פותחת לו אישה, כמובן שדבר ראשון שהיא עושה זה להיבהל, כי היא פתחה את הדלת לבן אדם, ופתאום היא רואה מולה אדם בתחפושת עם, עם נשק בידיים, שני אנשים. החייל שמאבטח את, את הקצין מורה לה לזוז, הקצין מסביר לה בערבית עברית מגומגמת שהוא בא לסרוק את הבית, הם באו לסרוק את הבית. הקצין נכנס לבית, האישה נעמדת, נעמדת בצד, איתו נכנס עוד חייל, שני חיילים מחפים על, על הכניסה. ופקד הסיור עושה את מה שהוא נכון לבצע סריקה. אני לא זוכר מה... מה היו ההנחיות בזמנו, מה מותר, מה אסור לגעת, אבל היינו בתקופה שלא הפכנו מזרונים ופירקנו מגירות. אבל הקצין נכנס, רשאי לבקש לפתוח כל דבר, רשאי לבקש להזיז כל דבר. במטבח, בחדרים של הילדים, מגירות עם בגדים, את הכל הוא מנחה לבעלי הבית מה לעשות, הוא לא נוגע בשום דבר בעצמו. כל זה כמובן עם נשק בהכנס, נשק עם מחסנית. ילדים מיד בורחים לאיזשהו חדר פינתי ומחכים שכל הסיפור יעבור. דבר כזה לוקח נגיד חצי שעה, 40 דקות, ש100% מהפעמים שעשינו כזה דבר, פשוט יצאנו ואמרנו, המשך יום טוב, במין הרגשה ש... כאילו אנחנו אומרים תודה שלום, והאנשים שהיינו אצלם עכשיו יחזרו לשגרת החיים שלהם, כאילו הכל כרגיל. אבל זה מין סיטואציה שאתה נכנס ואתה בבית של בן אדם, באמצע היום שלו, אחרי שהוא חזר מעבודה, אחרי שזה, אתה מחפש לו בתחתונים, כלום, לא יודע,